מה קורה חברים? כאן רואל פרו, והיום אנחנו עושים פרק חדש לערוץ. עושים פרק חדש לערוץ של קלאש רויאל. עכשיו אני נכנס לקלאש רויאל. נעשה בלי קול, שישמעו אותי. קלאש רויאל זה משחק די כיף, די מעצבן, די כיף, די מעצבן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ניכנס לקלאש רויאל. אני פה בארנה 6, יש לי פה... אני אוהב מאוד לתת תרומות והרבה דברים לתת. יש פה אפיק צ'סט, אני עכשיו פותח את הפרי צ'סטים. אוקיי, 59 גולד, מיניון אחד, כן, אני בארנה 6. יש לי עוד הרבה זמן עד שאני עולה, לא כל כך הרבה, עד שאני עולה לארנה 7. בינתיים יש לי משם אתגרים אני יכול לעשות, אתם יכולים להיכנס אפילו לקלאן שלי. אני אפתח קלאן, אני בדיוק עכשיו, אם יהיה לי סאבים, לפחות 3 סאבים, אם יהיה לי 50, אם אתם תגיעו ל-15 לייקים, יצא פרק חדש, לא חייב, אפשר גם 5 לייקים. והיום פשוט רציתי לדבר על קלאש רויאל, וכן, אני בלבל 8, לא נכנסתי לשום דבר. אני רוצה כמה שיותר ג'מס. זה הדק שלי, מיני פקה, גובלין ברל, פרינס, ברבד, זה מפריע לי, ברבריאן, מיניון, הורס, פיירבול, סקלטון ארמי והוג ריידר. יש פה עוד דברים, ריידר לא כזה משתמש, טורנדו, גולם, כל מיני דברים. גם עוד מירו שעוד אחד לבל 3. טוב, יאללה ביי חברים, נתראה בפרק הבא. כאן היה רואל פרו. יאללה ביי חברים, יאללה ביי.